כן. מושנוב, מה אתה הולך לעשות בחופשה? יש לי חוות סוסים, ואני סוף כל סוף ייהנה איתם. זו הסוסה שושנה, שאני מאוד אוהב אותה, היא ממוצע יפני. זאת חורכה קוראים לסוסה הזאת, היא בעצם סוס מסורס. וזה שני סוסים חדשים שקיבלתי מטיוואן, עובד על סוללות ישנות. כל שנה לקראת פסח אני חוזר הביתה למשפחה. זה אח שלי ברוך. ברוך, תגיד שלום. אבא שלי היה הסוס הראשי של פראג. הוא היה אומר, אורבה? לא מחליף. כאן אין חדשות, אין עיתונים, אין ערוץ שניים. בתקופה כזו היום בארץ, הכי טוב להיות סוס. אף אחד לא ישלח 1,000 סוסים להרג בגלל שאיזה מנהיג השתגע. כאן אני מתחבר לאני האמיתי שלי. כאן אני מרגיש את השורשים. כאן אני מרגיש את אימא. אוי, אני אוהב את זה חם. קצת בלתי נתפס הסרט הזה, שתי אצבעות מצידון. באמצע אחת המלחמות המטרידות והמיותרות בתולדותיו, מחליט צבא ההגנה לישראל שמה שחסר לו עכשיו בחיים, מה שיעזור לו לצאת מהבוץ, או לפחות להסביר לחייליו למה הם תקועים שם, זה סרט עלילתי באורך מלא. מגייסים אנשי מילואים, כותבים תסריט לא רע, מלהקים שחקנים לתפקיד לוחמים ולוחמים לתפקיד שחקנים, מבקשים מהדרוזים והפלנגות שישחקו את עצמם ועושים סרט בלבנון בחסות טנקים ונגמשים ובהשתתפותם הפעילה. המפתיע בכל הסיפור הוא שהסרט המגויס הזה זכה להצלחה רבה ושבחים לא מעטים. הוא הציג באופן הגון למדי את הדילמות של צבא בארץ משוגעת כמו לבנון ונשמר בדרך כלל מעודף תפיחות כתף להומניות שלנו מול הברבריות שלהם. מה שהעיד יותר מכל על ההצלחה של הסרט בקרב אוכלוסיית היעד היה שיר הנושא שהפך למעין הימנון של המשרתים בלבנון. מתחרה רציני ברד אלינו אווירון, קח אותנו ללבנון ונחזור בתוך ארון. שתי אצבעות מצידון, אני יושב בדיכאון, כל היום סיור שמירות, מסתכלים על מי לראות, רואה ילדה בכפר, בכפר, ובך אני נזכר. לסרט היה סוף אופטימי, צהל יצא מלבנון, הנגמשים נשלפו מהבוץ וכולם רק דאגו מה יהיה כשאשף הנורא יחזור לשטח. אשף זה אלה שעשינו איתם שלום. אלה שתפסו את מקומם בלבנון הם אכזרים, עיקשים וקטלנים יותר מכל מה שהיה שם כשהגענו לעשות סדר חדש. הבוץ עוד עמוק והחיילים ממשיכים להתגעגע הביתה ולשלם את המחיר. אצבעות מצידון, אני שומר אך מחישון, מה עושים לעזאזל, במשקפת מסתכל. שלום, שלום, בוקר טוב. שלום חביבי. בוקר טוב. מה מוכרים פה? מוצרי מזון, מוצרים הומופתיים, סוגי דבש שונים, סוגי תה שונים. תעשה לי אספרסו, בחייאת. אספרסו, קצר, הפוך אתה נראה לי. אין לך מה לעשות פה, תאמין לי.
תאמין לי, אין לך מה לעשות פה, אין לך מה לעשות פה, תצא מהחנות. אין סוכר, יחיית, אין סוכר. אני אקרא לבעל החנות. אני אקרא לבעל החנות. חזק, שני חזק. מנחם! לא, לא, המנחם חזק, האספרסו, המנחם חלש. מנחם! מה שמעת אותך? הוא הבעיה. מנחם. הוא הבעיה, הוא הבעיה. הוא עושה לי להסתדר איתו, להסתדר. אני הבעיה. בוא נח. מה? אני יכול לעשות? מה קורה פה? מה אני יכול לעשות? זה חנות של... איך חנות בריאות? של ה? בטח של... אלא מה של סבתא שלי? אני לא יודע, אני מכיר את סבתא שלך. אני גם לא מכיר את סבתא שלך. זה מזון מלכות, אני ממליץ עליו. למה זה טוב? מה זה מתורם לי? או, עכשיו אני אגיד לך, זה טוב בשביל היציאות. איך היציאות שלך בבוקר? אני לא יוצא בבוקר, אני יוצא בערב, שאז הבחורות בורחות, לא רואות. אבל בגלל זה אתה חיוור, לכן אני ממליץ. על ויטמין C. לא, לא, תעשה לי אספרסו בחייה. ולשים לך מזון מלכות בתום? לא, חס וחלילה. אבל למה? אני שותה את זה כל בוקר. איזה גבר, איזה עוצמה. עוצמה זה מחליק, מחליק מכוח. חביבי, די, חביבי. זה אנרגיות. תביא יש בחייה, תעזוב אותך מהשטויות. כן. אבל נשמה, אסור לעשן פה. אבל אספרסו בלי סיגריה זה כמו אספרסו בלי סיגריה. ראית? מה קרה? יצא לך חרוז. קורה? אבל הבעיה שלנו במקום הזה, שאין לנו אספרסו. אז מה יש פה? יש פה מזון טבעוני, הכל מהטבע, הכל כמו שאומרים. אומאו, אומאו. אומאו ויוליה. תגיד איזה הם החתולים ששרים. תסתכל עליי, רגע, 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 תסתכל עליי. בן כמה אני נראה לך? תגיד לי, בן כמה אני נראה לך? השערות, הג'ינג'י זה, איך אומרים, חומצן או צבוע? חומצן. אז אתה נראה פחות, אתה רואה? דומה לקיפי. יאללה, keep the change. יאללה, כיפה. נמאס לי, מה השיחה הזאת? גם אני, אין לי קשר אליה. מחר, שאלה אחרונה, ששאלו אותי, מחר אולי נפליג על הספינות? או לא, מחר אלא מחרתיים. וואו, אז אני אגיד לך. דוגית, שאתה או מעשיהו? יאללה, בוא, אני בא אחריך, תוציא אותי מפה. אלה, תלך אחריי, תגיע בדיוק ליציאה. ישר, דרך הג'ונגל פה? כן. אוקיי. הלכה! שחקת, אתה מזון מלחה. אני שילמתי בשביל. בדיוק. ברוך, מה קורה עם הוויטמין סיפור? ג'ניה, את לא זורקת קלף? אני חושבת, ג'ג'נה, חושבת. את זוכרת מה זה חושבת? זוכרת, זוכרת, רק שאני חושבת מהר, זה הכל. לא באמת, עכשיו לריב מי זוכרת ומי שוכחת. תזרקי כבר קלף וזכו. תולה, תולה. מה, לאן את ממהרת בדיוק? שבכל רגע, עכשיו צריך להתחיל זכו זה. זהו זה? את רואה, זהו זה, אה? וכמעט את מתפלאת? שיהיה לך הומור. מה כבר את מבינה ותוכלי שיש הומור כשיהיה לך? לי יש יותר הומור מלך ולה ולמלכל מי שיש לו הומור. נורא, נורא הצלחת להפתיע אותי, תולה, כי אני הייתי בטוחה שאת יבשה כמו ציפורן יבשה בבוחן שלי. אז את בטח שכחת מי סיפר לך בדיחה של גרוזיני, ג'ניה. לא, תולה, לא שכחתי, אבל בטח את שכחת מי לא צחקת מבדיחה. גם אני לא צוחקת מכל בדיחה. אני צוחקת רק מבדיחות שמצחיקות אותי. מה שלא מצחיק אותי, אני לא צוחקת בכלל. ואיך אתם יודעת מי הכי מצחיק בזה אחוזה? נו באמת, ג'ניה, זה גליקמן הוא הכי מצחיק. יותר ממושנוב. מושנוב מצחיק? את מי מושנוב מצחיק? את הבולגרים. קושניר הוא הכי צעיר, הכי מצחיק והכי הכי מוכשר. נו באמת, ג'ניה, איך את משווה את קושניר לגליקמן? גליקמן לא רק שהוא יודע לחכות ולקצחיק, הוא גם יודע לרקוד עם טוסיק שלו והוא גם הכי יפה. תדעת עולה, נגניתי לפני שבוע קניתי כף של נעליים, וזאת הכף.
הרבה יותר יפה, וגליקמן ביותר מוכשרת מקושניר. אתם יודעות, למה זה, האם זה, ואיך זה במקרה שקושניר הוא מחכה ראש ממשלה בזה וזה? והאם זה במקרה שגליקמן הוא מחכה ערפאת מפתח בזה וזה? אחד מקבל תפקיד שמתאים לאופי שלו וליופי שלו. זה נכון שאת אומרת, אבל מושונוב מחכה את פרס, ופרס קיבל פרס נובל, אז מה זה אומר על מושונוב? שהוא כמו פרס. מאוד רוצה, אבל לא יוצא. כמו שאת חושבת, שתדעי לך שמושונה בסבי זהו זה אחי מכל כל אחד אחר. לא, אבל בשביל זה בגלל שהוא זקן, לא מוכשר. נורא מבוגר. את יודעת שהוא בגיל שלך. מי ששם לב לפרטים יודע שגליקמן הוא, רק הוא עושה יותר מכולם. רק מי ששם לב לפרטים יכול לשים לב לגליקמן. את יודעת שקושניר שאת כל כך אוהבת, הוא לא למד משחק? לא, זה בגלל שהוא לא היה צריך, הוא נולד שחקן. זה מושונוב, הוא היה צריך ללמוד, כי מה שלא יודעים, צריך ללמוד. אז למה אני הלכתי לפני יום כמה ימים ברחוב, אני ראיתי את גליקמן, וראיתי איך שכולם, אבל כולם זיהו אותו, וכולם אמרו, הנה גליקמן הולך לו ברחוב. ואם ילך כלב פודל ברחוב, לא כולם יגידי לכלב מוכרחוב. אז את משווה את גליקמן לפודל. אז אני רוצה להגיד לך שמושונוב הוא... תולה. אם קושניר היה צריך לזכור את המילים שעכשיו את מחפשת, הוא היה זוכר, אולי היה שוכח. וגליקמן אפילו ששוכח לא מסוגל לאלתר, כי גם הוא נורא מבוגר. וכל כך לא מסוגל לטלטר. אז מה תגידי על זה? קוז'ניה, תראי בשמלה שלך, יש כתם של אוכל בדיוק. הופה! לא מסוגל לאלתר, מה? זה היה אילתור? תשימי לב תולה, טוב טוב ותלמדי, בית ספר בחינם. אוי, הנה נשר! כבר? הופה! זה ממש חילטור יפה. זה היה אילטור נכדה. מה זה שתי סוכר? מה זה בדיאטה? אבל זה חילטור, בואי תראי חילטור יותר טוב. חילטור בריק. הופ, הופ. הופה! הצחקת עכשיו את כל הבולגרים. יש לי חנט, דבר ראשון. עכשיו אני אראה לכם מה זה אילטור. שימו לב, בז'ז'ינה, דולה. זהו זה? זהו זה? נשאל שאלה. זהו זה? זהו זה? נעצרה העגלה? 20 שנה ימה נייק, חוכית ורצ'ובה ויצק, 20 שנה באוויר, ברגעי צחוק ודמע ושיר. את גרוני חונקות הדמעות, שלום לך זהו זה ואולי להתראות. היית או שאני הוזה, את תמשיכי או שזהו סוף המחזה. גבירותיי ורבותיי, להקת ברוש! תודה רבה לכל מי שעסקו במלאכה, כל מי שעסקו.